טוב, אז זאת חברה שלי חולה בקורונה, ואני כמובן נלחצתי, אז ישר התקשרתי למוגדנית. במוקד ענתה לי בחורה, אומרת לי, היי, hey, מה קורה? סיפרתי לה מה היה, והתחילה לשאול אותי שאלות, איך את מרגישה, נתינתי לה טוב, האם היה לה חום בשבועיים האחרונים? אמרתי לה, לא. ואז היא שאלה אותי אם יש לי חוש טעם וריח. אמרתי לה, או. Oh. תקשיבי, חוש הריח תמיד היה לי, כאילו גם בעבודה הם אומרים לי שאני מריחה כמו איזה כלב ומה שקרה נותנים לי להרחח אחרי דברים, למצוא דברים. גם בבית יודעים שאני מאוד מאוד רגישה בריח, פותחים חלונות. יש לי בעיה עם ריחות ממש מסריחים, הגברים שיצאתי איתם, חלקם יודעים את זה, חלקם עדיין לא יודעים את זה, כי התבאשתי לומר את זה. אבל חוש טעם? כאילו... תראי את הגברים שיצאתי איתם בשנתיים האחרונים. <laughs> איך אפשר לומר שיש לי טעם? <laughs> ואז היא אמרה לי, הכל טוב, ונתקע לי בפרצוף. אוקיי? Okay? איזו מוזרה.